אוקיי, שלום. אז היום אני אראה לכם איך עושים מה שנקרא בפן ספינינג the back around. אוקיי? עכשיו, the back around זה אתם לוקחים כל סוג של עט, עיפרון כמו זה או משהו כזה. עדיף שהוא יהיה עם משקל, ככה יותר קל. ה-back around נראה ככה. הוא בעצם מסתובב על האגודל וחוזר לתוך האצבעות. אוקיי? זה נראה ממש קל, זה נראה ממש פשוט, זה נראה מגניב, אבל אני חייב להודות שבהתחלה, בכמה ימים הראשונים שניסיתי את זה, זה נפל לי פשוט כל הזמן. היום זה ממש קל, אני עושה את זה בטבעיות. אבל כמובן שזה ייפול לכם, לא משנה כמה תתאמנו. לפעמים זה נופל, לא משנה מה. אוקיי, אז כמו שאמרתי, התרגיל הזה הוא באיטיות, אני אנסה לעשות, אוקיי, ככה, כן. אתם רואים? זה מסתובב, קצת קשה לעשות את זה כי אני מחזיק את המצלמה. מסתובב על האצבע ואז חוזר לכאן. אוקיי? מה זה אומר? זה כשאתם תעשו את זה, אתם אמורים לסיים בצורה של כתיבה. אמורים להתחיל מכאן ואז שתוכלו לכתוב. אוקיי, אז מה שאתם צריכים לעשות בשביל לעשות את התרגיל הנחמד הזה, להחזיק את האגודל והאצבע בצד הימיני של העיפרון או העט. אוקיי? אז נגיד אני רוצה לעשות את התרגיל עם העט הזה, אז אני אעשה אותו כאן, בערך כאן. אוקיי? חשוב שהוא יהיה בצד ימיני, כי אם תנסו כאן זה הרבה יותר קשה והוא עף. סבבה. אתם מחזיקים את האצבע והאגודל בערך באותו מיקום, והאצבע האמצעית לשים, לא יודע בדיוק איפה זה, אבל לשים בערך איפה שאני שם. ומה שאתם צריכים לעשות בעצם זה לעשות את התנועה הזאתי עם פשוט צריך לעשות כמו תנועה של אקדח, כאילו אתם רואים באקדח, לעשות ככה לעיפרון ואז זה יסובב אותו. אני אעשה קצת יותר למצלמה כי הם קושי רואים את זה. תסתכלו טוב טוב כאן ובום. עכשיו אפשר לעשות את זה בכל מיני דרכים שונים, אפשר ככה, אפשר ככה, אפשר, לא יודע, אפשר לעשות סיבוב הפוך, למרות שאין לי מושג איך לעשות את זה, כי אני ממש חדש בפן ספינינג. וכן, אם יש לכם שאלות, אם לא הבנתם משהו, תגידו לי ואני אנסה להסביר. כן, זה היה back around. זה, אם אני לא טועה, זה התרגיל הכי פשוט שיש בפן ספינינג. ייקח לכם כמה זמן, אבל לא אמור להיות די פשוט. תנסו, טיפ, תנסו להשתמש בעיפרון או עט שיש בו כובד, כי עם עט כזה לדוגמה, עט שמציירים איתו, זה די קשה בגלל שהוא ממש ממש קל, אז הוא עף כל הזמן וזה ממש קשה לסובב אותו. אז נגיד אם יש לכם משהו כמו זה אמור להיות חץ, אוקיי, והוא די כבד, אבל ממש ממש קל איתו, בגלל הכובד שלו, בגלל הגודל שלו. אוקיי, טוב. אז סיימתי להסביר לכם איך עושים את ה-background, ואולי סרטון הבא אני אראה לכם איך עושים את הטריק הנחמד הזה של המתופפים שאתם כנראה ראיתם. מכירים את זה? שזה נקרא The Charge. אוקיי, טוב, סיימתי את הסרטון פה. אם יש שאלות תגידו בתגובות, ויאללה ביי.